רבותיי רבותיי, אנחנו עומדים כאן היום מחוץ לבית של השר גלעד ארדואן, לשעבר יושב ראש הרשות לבזבוז כספי ציבור ולמרדף אחרי צמחים, וכיום השר להעמדת פנים. גלעד ארדואן, תתעורר, מיליון איש צורכים קנאביס, ביניהם רופאים, פאקינג חברי כנסת, מורים, רואי חשבון, וכמובן שחקני כדורסל של מכבי תל אביב, אחרת איך תסבירו את העונה האחרונה? מה יהיה איתכם, משטרת ישראל? הרגתם אותי. בגלל מדיניות האכיפה שלכם, משוטרי ישראל, אני צריך כל שבוע למצוא טילר חדש. לאן לא הגעתי, אדוני השוטר? לאן לא הגעתי? לרום אל פחם. תם אל רש רש. מוצמוץ, עד למוצמוץ נסעתי, טובה, זנגריה, וואלק, הגעתי למקומות במדינה הזאת שאפילו ההגבעות של משום מרות לא הגיעו אליהם. העם דורש קנאביס חוקי! אורן חזן בכנסת ולא נתן לנו להשאיר במקומה הזאת. שימו לב לעלון של תופעות הלוואי של התרופות שאני מקבל. התרופה הזאת עלולה לגרום לנזק לכבד, ולעיתים אף יכולה לגרום לצורך בהשתלת כבד ולמוות. גבירותיי ורבותיי, תופעת לוואי כלילה של תרופה, מוות. תראו כמה שוטרים הגיעו לשמור רב על ההפגנה, זו הפגנה של צרכני מריחואנה, המקסימום שאנחנו יכולים לעשות, אחי, זה להירדם על הכביש, זה המקסימום. מה באתם כל כך הרבה שוטרים, על מה? נחנקנו כבר, ארדן, נחנקנו! בקיצור, גלעד, די, גם אתה היית נער, גם אתה אהבת לעשות בלגן עם צחוקים, אהבת בלגן עם צחוקים, נכון? אהבת. בטח יצא לך להיות במסיבות, די, מה יש? תכף תגיד לי שגם אתה שאף פעם לא עישנת, די.